המודל חיקוי שלי היא דל גדות. אני מרגישה כאילו שגם אני סוג של וונדר וומן כזאת שגם מביאה את הצד הנשי ואת הכוח הנשי ומתחברת אליה מאוד. לינור יקירה שלנו, רציתי לאחל לך המון, המון, המון בהצלחה. תהני מהדרך, תדעי שלא משנה מה, אנחנו כל כך גאים בך וכל כך אוהבים אותך. יאללה, לכי תני בראש, סומכים עלייך. בהצלחה.